תגיד, זה לא היה החלום שנולדתי איתו. כאילו מה שיפה בחלומות, שזה לא משהו שאתה חייב לגדול איתו, או כילדה וכזה, אלא גם חלומות יכולים לעשות כל יום מחדש, וזה משהו שפשוט גיליתי לקראת גיל 40, שהייתי מנהלת שיווק, ועבדתי מאוד קשה במרדף אחרי הטייטלים, ולהיות עוד יותר ועוד יותר. כן. ואז במקרה במסגרת רגע, אני רק אחזק את מה שאמרת, כי אני גם אומר את זה בהרצאות, שבאמת, אני אומר שחלומות זה כמו אפליקציות. יש עדכונים כל הזמן. נכון, אוי יפה, אהבתי את ההשוואה. ואני חושב אגב, דוגמה מעולה זה הקורונה. פתאום בקורונה גילינו נגיד את הזום, ככלי לחיים וגם כלי עבודה. ואפילו המלחמה הארורה שעדיין נמשכת, אנחנו בתוכה, היא מעצבת לנו מחדש את הרצונות והצרכים. כלומר, והגיל, והמון נסיבות. בקיצור, חלומות זה דבר מתעדכן. אני אתחבר למה שאתה אומר על המלחמה, כי זה תמיד מהדהד לי, שכל פעם שקוראים דברים רעים, וברוך השם לא חסר לנו כאלה, זה רק מחזקת לי, אצלי עוד יותר את הרצון הזה, לחיות. מה זה אומר לחיות? זה להגשים את עצמי, ולעוף על החיים, כי מי יודע מה הם מחר. אז זה עוד יותר רק... מחר יהיה אחרת. מחר יהיה אחרת.